אורית גיטה יוסף, אני מבקשת שתקבלו אותה כולם במחיאות כפיים, זה זכות. קראתי להרצאה הזאת, הדור הבא של תוספי התזונה, וכמו שאתם מבינים לפי השם, מה שאני הולכת לדבר עליו היום זה לא הקוסמטיקה, אלא תוספי התזונה. זאת אומרת, אותם מוצרים של ז'נס לשימוש פנימי, שאת האנטי-אייג'ינג שהמוצרי קוסמטיקה עושים מבחוץ על האור, אלה עושים מבפנים ברמת התא. וכשאני אומרת ברמת התא, זה מה שהופך את הדברים האלה לדור הבא של תוספי התזונה. אני נטורופטית כבר 20 שנה, ואני מכירה תוספי תזונה מהיום הראשון שנכנסתי למכללה לרפואה משלימה. אנחנו מכירים תוספים שמזינים את הגוף בתוספות של סידן וברזל וויטמינים ומינרלים וסיבים וכל העניין של, כל הרציונל של תוספי תזונה בא מאיזושהי הבנה שהמזון שלנו הוא לא אידיאלי, ושאנשים למעשה לא מצליחים באוכל לספק לעצמם את כל הצרכים. ומכאן בא איזשהו גל שלם של ייצור, של מוצרים, שלמעשה מנסים לספק לגוף את מה שהתזונה מחסירה. זה הרציונל הבסיסי לתוספי תזונה. ואני חושבת שאני מאמינה שרוב האנשים שיושבים בחדר הזה מכירים והתנסו בתקופה כזאת או אחרת בחיים, ויש אולי כאלה כמוני שצורכים באופן קבוע, אוקיי? ובאמת מי שצורך תוספי תזונה בדרך כלל מרגיש שזה עוזר לו, שזה יותר טוב מאשר לא לצרוך אותם. אבל אנחנו מתקדמים מאוד מבחינה מדעית. היום דברים שיודעים לא ידעו לפני 20 שנה. היום יש הבנות שנכנסות לרמה המיקרוסקופית בתוך התא. זה לא רק שאנחנו יודעים שהתא הוא יחידת החיים הבסיסית, כמו שכולנו למדנו בשיעורי ביולוגיה, אלא היום יודעים גם בתוך התא כל חלקיק וכל עברון קטנצ'יק שנראה רק במיקרוסקופ אלקטרוני, זאת אומרת בהגדלה מאוד גדולה, כן? אלה עברונים מאוד מאוד קטנים. אנחנו יודעים היום בדיוק מהם התהליכים שמתרחשים ממש ברמה התוך-תאית, ואני אלך אפילו עוד יותר פנימה. יש לנו בכל תא גרעין, זה המחסן התורשתי שלנו, שם נמצא ה-DNA, שם נמצא בעצם כל המידע, שם כל הקודים ליצירת בן אדם שלם, עם כל תכונותיו, הפיזיות וכל נטיותיו, לבריאות ולמחלות. וגם פה המחקר הוא מחקר שפרץ ככה, אפשר להגיד, משנות ה-2000, שגמרו למפות את הגנום האנושי. נגמר פרויקט בינלאומי מאומץ מאוד למפות את כל ה-DNA, לדעת כל גן וגן איפה הוא בדיוק יושב בתוך גרעין התא. ומכאן באמת חלו המון פריצות דרך מדעיות, עד כדי ששאלה ששאלו את עצמם חוקרים לכל אורך ההיסטוריה, אני חושבת, למה בני אדם מזדקנים? זו שאלה שתמיד העסיקה את בני אדם. למה מזדקנים? למה מרגע שבן אדם נולד יש כמין שעון ביולוגי מתקתק כזה, מין קוצב זמן כזה, שכל יום שעובר אתה אומר, אוקיי, יום אחד של חיים פחות. אתה כאילו כזה מתקרב ל-dead end הזה, שהשעון גמר את התקתוק שלו. ובאמת בזכות אותם מחקרים שהם באמת פורצי דרך מבחינה מדעית, שהבינו מנגנונים לא רק בתוך התא, אלא בתוך גרעין התא, בתוך הכרומוזומים. מדובר על אזורים מאוד מאוד קטנטנים, שנדרשה טכנולוגיה מתקדמת בכלל כדי לראות אותם, כדי לעקוב מה קורה שם. זה לא היה אפשרי לפני 20 שנה, או בטח לא לפני 50 ו-100 שנה, אוקיי? היום אנחנו מבינים דברים שלא הבנו בעבר. וברגע שהבנו את מה שאנחנו מבינים, אנחנו כבר לא יכולים ללכת לאחור. אפשר להגיד שתוספי התזונה, כמו שעדיין היום מקובלים, אתם רואים אותם בבתי הטבע, אתם רואים אותם בסופר פארם, אתם שומעים עליהם מנטורופטים, לפעמים מתזונאיות. אפשר להגיד שתוספי התזונה האלה המקובלים, הם כאילו כבר אוטוטו פסה. לא שאנחנו לא נצטרך אותם באופן מוחלט. ברור שבן אדם שיש לו חוסר בוויטמין D בדם, הוא צריך לקבל תוספת של ויטמין D. אני לא באה לומר שהם מיותרים, אבל הם בטח לא יוכלו לעמוד בשורה אחת עם מוצרים מהסוג שאנחנו תכף נבין אותם, ונבין אותם לעומק, מה הם עושים בעצם ברמה התוך-תאית של הגוף שלנו, ומכאן להבין את ההשפעות המרחיקות לכת, המדהימות שלהם אפילו, אוקיי? אז חלק מכם ראו אותי כאן על הבמה באולם אחר לפני כשנה וחצי, כשז'נס רק נכנסו לארץ. מי היה בהרצאה הקודמת שלי? לא הרבה, מעניין, לא הרבה.
זה אומר שהחברה גדלה והכניסה אנשים חדשים. יפה לכם. אוקיי. אז אני באמת הכרתי את ג'נס, כי אני חברה טובה של ויקטורין, הכרתי את ג'נס עוד לפני שהם הגיעו לכאן. אני את המוצרים הראשונים שהזמנתי לעצמי, קיבלתי מארצות הברית, עוד לא היה פה בכלל משרד. והשתמשתי לעצמי במוצרי קוסמטיקה המהפכניים, שגם הם מהפכניים, משום ששימוש בתאי גזע ממקור אנושי, זה דבר מאוד מאוד חדשני גם בקוסמטיקה. אבל אני בעצם ככה מתעדכנת ושומעת דרך ויקטורין לאורך הדרך על הגדילה, על המוצרים החדשים שנכנסו, והסיבה שאני עומדת פה היום זה בזכות מוצר חדש, הוא הגיע כבר, ויקטורין? הוא פה, הוא כבר פה. מוצר שנקרא וידאסל. כשאני שמעתי מויקטורין על הוידאסל, הזדקפו לי האוזניים. קודם כל זה התחיל מאיזה סיפור אישי. אני לא אגיד שמות, אבל יש אנשים שכבר התנסו בו, השתמשו בו, ותוך חודש דיווחו על כל מיני תופעות נורא מוזרות, כמו להוריד משקפיים לראייה. אתם מבינים מה זה אומר? כאילו, רוחק ראייה זה תופעה של גיל מבוגר. רוב האנשים בגילאי ה-40 פלוס, 50 פלוס, מתחילים להזדקק למשקפיים לקריאה. זה איזשהו משהו שמאפיין מבוגרים, לא צעירים, אוקיי? להוריד משקפיים של קריאה זה וואו. אני לא מכירה שום דבר אחר שעושה את זה, אוקיי? על היעלמות של כל מיני תופעות באור, על הרגשת אנרגיה הרבה יותר טובה. כי התחלתי לשמוע את זה, זה עניין אותי, הלכתי להיכנס לחומר, למידע שמאחורי המוצר, וכשאני הבנתי את מה שאתם הולכים להבין עוד מעט, אמרתי לויקטורין, בואי, תזמיני לי את המוצר, אני כבר עכשיו צריכה, פדקס כבר שלחו לי, יש שם מוצר בדרך, ואני רוצה להשתמש בו, אני רוצה להמליץ אותו למטופלים שלי, לכולם, ללא יוצא מן הכלל, ואני רוצה לספר לכם. מה זה וידאסל? אני רוצה להתחיל מקצת פילוסופיה. אנחנו נדבר היום קצת פילוסופיה, קצת יותר מדע והרבה בריאות ורפואה טבעית, אוקיי? אז בעצם אני רוצה להתחיל משאלה באמת יותר פילוסופית, עקרונית, מה מבדיל בין חי לדומם בעצם? מה עושה הבדל בין אדם חי או יצור חי לבין סלע? או אני אפילו אלך עם זה יותר רחוק. מה מבדיל בין אדם חי, שנגיד חי עד 120, בגיל 120 ודקה הוא מה שנקרא בר מינן, הוא שוכב, כל הגוף שלו שלם עדיין, הרקמות שלמות, האיברים במקומם. מה ההבדל ביניהם? מישהו רוצה לנסות? הנשמה עזבה את הגוף. הנשמה עזבה את הגוף. ויקטורין מביאה תשובה רוחנית, הנשמה עזבה את הגוף. אבל זה העניין. אם אנחנו נרד בכל זאת לרמה קצת יותר פיזיולוגית, מה ההבדל ביניהם? אנרגיה. כן. מצוין. את מדברת על תפקוד. אני אמרתי, היא אמרה, המערכות לא יכולות לתפקד. אני דיברתי על אנטומיה, על זה שהכל במקומו. אנחנו יודעים שמיד אחרי פטירה, עדיין הגוף שלם, הכל במקום, הכל נראה אותו דבר. אבל משהו בתפקוד משתנה. זה כבר לא פעיל, אוקיי? מה חסר שם? מה אין שם? אין חיים, אנחנו יודעים, זה בר מינן, אבל מה אין שם? אין זרימה, אין אנרגיה, אין תנועה, אוקיי? זאת אומרת, משהו שהיה בתזוזה דינמי, אנרגטי, נעצר, נעמד, אוקיי? ולמעשה, אנחנו מדברים על אנרגיית החיים, אוקיי? אנרגיית החיים היא מושג שברפואה הקונבנציונלית יש להם קצת בעיה עם המושג הזה, כי אף אחד לא הצליח למדוד אותה, זה לא נכון שאף אחד לא הצליח, אבל בוא נגיד שבמחקר הקונבנציונלי הרפואי לא הצליחו למדוד את הדבר הזה. מה זה אנרגיית חיים, כאילו? אתה רואה את ההשפעה שלה, כשבן אדם חי, אתה לגמרי אינטואיטיבית רואה שמשהו פה מפעיל את המערכת. הרי אם תיקחו את האיברים והרקמות, בלי זה מדובר ברור בצורה הכי אינטואיטיבית. שכשבן אדם חי, משהו מפעיל את כל הסיפור הזה, משהו שם מתחיל להניע שם את כל העסק, ומאפשר לדומם הזה לעשות פעולות, אוקיי? אז אנחנו משתמשים במושג ששוב, לרופאים הוא קשה איתו, קשה למדוד את זה, קשה לחקור, אבל אני רוצה לספר לכם על כמה מחקרים בכל זאת ייחודיים שכן נעשו לגבי אנרגיית החיים. היה חוקר רוסי, קרוצ'ניקוב, וואלה, אל תתפסו אותי על השם, משהו כזה, קרוצ'ניקוב, פרוצ'ניקוב. בקיצור, פתולוג. אתם יודעים מה זה פתולוג? זה אחד שמנתח גופות לאחר פטירתם.
והוא שם מין טבעת כזאת של מדידה על הזרת של הגופות שהגיעו אליו למכון הפתולוגי, והצליח למדוד ולקלוט במכשיר שלו את הפליטה האלקטרומגנטית. זאת אומרת, איזושהי פליטה חשמלית בעצם מהגוף, שהוא הצליח למדוד אותה, ודרך תוכנת מחשב להמיר אותה לתמונה ויזואלית, שאפשר היה לראות משהו שנראה כמו הילה, כמו עיגול זוהר מסביב לזרת. ככה ראו את זה במחשב שלו. והוא התחיל למדוד את הדבר הזה. והוא גילה דבר נורא מעניין, שבמשך 4 ימים, ברוב המקרים, ההילה הזאת, הפליטה האלקטרומגנטית הזאת הולכת ולאט לאט פוחתת. כאילו יש מין ירידה מתונה של 4 ימים. והוא בעצם הראה שיש דבר כזה שהוא מעבר לגוף, שאפשר להגיד שהוא משהו אנרגטי. פליטה אלקטרומגנטית זה סוג של אנרגיה, אוקיי? ולאט לאט זה יורד. אבל מה היה עוד מעניין במחקר? שאם המוות לא היה טבעי, זה היה נפלט בדפוס מאוד שונה. אם למשל זה היה מעובר מוות טראומטי, כמו תאונת דרכים, פציעה קשה, התאבדויות גם שלא עלינו, אז היה מצב שבמשך 24 שעות או 12 שעות כאילו היה נראה שאין התמעטות, ואז בבת אחת זה יורד. היה פאטרן שונה. לאט לאט הוא הצליח להגיע לרמת שכלול כזאת שהוא יכל לראות כל איבר ואיבר מה היה מצבו ברגע הפטירה. הוא התחיל לזהות שבכל מיני נקודות על הטבעת אור הזאת יש קשר קורולטיבי לאיבר. ולמשל, אם היו מגיעים לו אנשים אחרי שהוציאו להם כבד, אז היו רואים חור בעילה של הכבד. ממש, הוא יכל להגיד מה היה המצב של הבן אדם, איזה מחלה הייתה לו שגרמה לפטירה. לפי העילה של הזרת, כן, מדהים. יש לי את זה בסרט בבית, לא היה לנו פה זמן להראות פה סרט, אבל... העילה היא עיגול. העילה היא עיגול, אבל עיגול היא פתאום לבחור, עם נקודה של חסר. הוא ראה מספיק עילות שהוא התחיל לשים לב שכל מי שחסר לו כבד, באותו מקום חסר בעילה, ואז הוא התחיל להבין את הקשר. זו הייתה עבודת מחקר מאוד רצינית. מישהו אחר שתרם מאוד למחקרים זה קיריליאן, שיצר את הצילום הקיריליאני, שזה בעצם צילום שמודד את הפליטה האלקטרומגנטית מכל הגוף החי, ומסוגל שוב דרך תוכנת מחשב את המדידה הזאת החשמלית להמיר לתמונה תלת-ממדית, צבעונית אפילו, שמראה את כל העניין האנרגטי הזה, מראה בצורה ויזואלית, אוקיי? אז זה לא מדויק שאין מחקרים לגמרי ואין אפשרות לעקוב, אבל הרפואה הקונבנציונלית עוד לא שם, בוא נגיד ככה. אז אנחנו מדברים על אנרגיית חיים, אנחנו בעצם באים מנקודת מוצא שאומרת שבאדם קיימת אנרגיית חיים שהיא הכוח המניע מאחורי כל תהליכי החיים. שום דבר לא זז בלי זה, חברים. זה הכוח הדינמי שמחיה את הגוף הגשמי. זה מה שהופך את החומרים הדוממים בגוף שלנו, את המינרלים, את הרקמות הדוממות, למשהו חי ופעיל, אוקיי? ולכוח הזה יש יכולת לאזן, לרפא, כן, הכוח הזה עובד בשבילנו 24/7, כל החיים, על מנת לתקן ליקויים, כי ליקויים קיימים. אנחנו לא חיים בעולם סטרילי, אנחנו חשופים לחיידקים, לרעלנים, לרדיקלים חופשיים. זה החומרים ההרסניים שעושים את ההזדקנות המוקדמת, כן? רדיקלים חופשיים. אנחנו חשופים להמון המון מפגעים, אנחנו חשופים לסטרס וחשופים לאורחות חיים לא טובים. ובכל זאת אנחנו מצליחים לשרוד פה כמה 70, 80, 90, 120 שנה, כל אחד כמה שהוא מצליח לשרוד פה, אז יש מערכת שמתקנת כל הזמן, אוקיי? ואין ספק שכשבא לך בן אדם חולה, אני אדבר עכשיו, יש פה מטפלים בקבוצה הזאת? כן. נהדר. אז אין ספק שכשבא לך בן אדם חולה לקליניקה, ברור לך שלפני שאתה שואל אותו מה שם המחלה שלך, לפני שאתה שואל אותו מה בדיקות הדם שלך, אתה שואל אותו כמה אנרגיה יש לך, כמה אתה ויטלי. אם אתה לא ויטלי, אם אין לך אנרגיית חיים חזקה, וזה מורגש, כל אחד קם בבוקר יכול להגיד על עצמו כמה ויטליות יש לי כרגע. מרגישים את זה. בוקר אחד אתה קם אנרגטי ומלא שמחת חיים ומתלהב ליום שלך, ובוקר אחר אתה קם פלאץ'. כי לא ישנת טוב בלילה, כי משהו מדכדך אותך, כי מזג האוויר בחוץ מעונן. לא יודעת, אנחנו מרגישים את ההבדל בעוצמת הויטליות, על פי האנרגיה שלנו והמצב רוח שלנו, אוקיי? אז אם בן אדם באופן קבוע, כרוני, הוא פלאץ', הוא ירוד, הוא עייף, הוא מותש, מה הסיכוי שיוכל לעבור תהליך החלמה טבעית, ריפוי טבעי? אין כוחות לעשות את זה. הדבר הראשון שכל מרפא טבעי עושה, ואני נטורופטית במקצוע, זה המקצוע שלי, זה להרים את כוחות הויטליים של הבן אדם, וכל המטפלים עושים את זה כל אחד בדרך שלו.
ודקרים עושים את זה עם מחטים, ורפלוקסולוגים עושים את זה עם רפלוקסולוגיה, ואני כנטורופטית עושה את זה עם תזונה נכונה, עם הרפיית סטרס, וכל מטפל על פי ההכשרה שלו, בדיוק זה מה שהוא מנסה לעשות, לחזק את כוחות החיים, על מנת שתהליכי ריפוי יוכלו לצאת לפועל. אוקיי? עכשיו, יש כל מיני שמות לאנרגיה הזאת. היפוקרטס, שהוא היה מה שנקרא אבי הרפואה המודרנית, עד היום הרופאים נשבעים שבועת היפוקרטס כשהם מקבלים את תעודת הדוקטורה שלהם, כן? אז הוא קרא לזה vis medicatrix natura, הכוח המרפא של הטבע בלטינית, כן? ברפואה הסינית זה מכונה צ'י. מי מכיר צ'י? יש צ'י קונג, יש טאי צ'י, כל מיני שיטות תנועה שבאו מהמזרח הרחוק שעובדות עם הנושא של זרימת האנרגיה במערכת. ובהודו קוראים לו פרנה, זה אותו כוח, עם שם הודי. במערב אנחנו קוראים לזה הכוח הויטלי, אוקיי? או אנרגיית החיים. ושימו לב, מה אנחנו צריכים בעצם כדי לשמור את האנרגיה הזאת? כי יש לה בעצם 4 גורמים, זה כמו פירמידה, עם 3 בסיסים ושפיץ, 4 בסיסים שמשפיעים בצורה קריטית על אנרגיית החיים. ואני כבר שמה לכם את המשוואה וקחו אותה כאקסיומה. אנרגיית חיים טובה שווה יכולת ריפוי גבוהה. הפוך גם, הפוך, אוקיי? אנחנו צריכים למעשה בקודקוד אחד. הזנה, אנחנו צריכים להזין את המערכת במה שהיא צריכה לקבל. אנחנו צריכים בקודקוד אחר ניקוז. כמו כל מערכת פעילה, יש לה פסולת שהיא צריכה להפריש. יש גם רעלים שאנחנו נחשפים מהסביבה שאנחנו צריכים לפנות. יש לנו כאן בקודקוד השלישי תנועה, זאת אומרת חייבת להיות תנועתיות. דרך אגב חברים, פעילות גופנית זה לא מותרות, זה הכרח לגוף לשמר את אנרגיית החיים, אוקיי? וכל הצד של תודעה והשפעת התודעה, הנפש, אוקיי? גוף, נפש, body, mind, השפעה מאוד מאוד חשובה. כל הקודקודים משפיעים זה על זה, וכולם משפיעים על אנרגיית החיים, וכולם מושפעים מאנרגיית החיים. אני רק אתן לכם לדוגמה, אוקיי? הזנה. אם בן אדם אוכל גרוע מאוד, אוכל ג'אנק פוד, וחסר לו מלא חומרים בגוף שהוא זקוק, אז הוא יהיה אנרגטי? לא. האם הוא יוכל לעשות פינוי רעלים טוב מהגוף? לא, כי סביר להניח שמזונה כזאת הוא גם לא מתפנה, ואיפה גם עצירות, וגם כל הזרימה שלו בגוף, כל הזרימה, כל התנועה שלו גם כן יורדת, הדם הוא כבר לא כמו שצריך להיות דם, אז גם כל הזרימה גם פוחתת, הכל יורד. אז איזה מצב רוח יהיה לו? גם ירוד. זאת אומרת, כל קודקוד שיפגע, הוא מושך את כל הסיפור למטה. כולם משפיעים אחד על השני, אוקיי? אז אנחנו בתחום של תוספים מדברים על הרובד הפיזי, אוקיי? תוספי התזונה עובדים על הרובד הפיזי. אבל תדעו לכם שהמשולש הזה מתקיים בכל הרבדים, ואני עושה לכם בריפלי. אתם רוצים את בסיס של הבריאות? הנה, יש לכם כאן בשלושת השקפים הבאים. הזנה. אמרנו הזנה, תנועה, ניקוז, תודעה. נכון? ברמת התא צריך לספק את המולקולות הנכונות שדרושות לצורך תפקוד אופטימלי, אבל גם לצורך תיקון נזקים וגם לצורך התחדשות. תאים מתחדשים. תא שקרוב לסיום חייו, מייצר תא חדש, משכפל את עצמו, מייצר תא חדש, ומת. מת באופן מתוכנן, מבוקר. אוקיי? מבחינה נפשית אנחנו גם צריכים הזנה, אתם יודעים, אנחנו צריכים הזנה רגשית, אנחנו צריכים מערכות יחסים, אהבה, תחומי עניין, וגם מבחינה רוחנית אנחנו צריכים להזין את עצמנו באיזושהי משמעות לחיים, באמונה, אוקיי? ניקוז, ברמת הגוף זה ניקוז פסולת, יש ניקוז מהתא החוצה, אל זרם הלימפה, ומשם דרך הצואה, השתן, הנשיפה, הזיעה, החוצה. אוקיי? בהיעדר ניקוז, מה יקרה? תהיה הצטברות של רעלנים. הצטברות רעלנים דבר שמה עושה לאנרגיית החיים? מוריד אותה. אוקיי? בן אדם שקם בבוקר ומרגיש לא טוב, מרגיש כזה כאילו הוא חולה, אבל הוא לא באמת חולה, מרגיש קצת בחילה, קצת הרגשת כבדשית, זה הרבה פעמים מראה על כבד שהוא עמוס ברעלים. זה מוריד מאוד את ההרגשה, זה מוריד את האנרגיית חיים של בן אדם. אוקיי? אז אנחנו אומרים שגם בנפש יש ניקוז, נכון? אנחנו לקראת ראש השנה, אוקיי? זה הזמן שבו בן אדם עושה חשבון נפש. מה אני אוחז בבפנים שלי שאולי כבר מיותר, אולי לא נכון, אולי אני טועה שם, אולי צריך לתקן, לשפר. אז לנקז, רעיונות מיושנים, פינות, כעסים, הרגלים הרסניים וכו'. אוקיי? וברמה הרוחנית זה כל הנושא של אנרגיה שליליות, מה שנקרא, שגם חשוב לנקז. והתנועה, נושא התנועה בגוף זה כל הנושא של
תנועתיות בגוף, הובלת חומרים, ממקום למקום, תהליכי הפקת אנרגיה, ייצור חומרים, הכפלת DNA, כל הדברים האלה זה בעצם דברים שקורים בתנועה. וכל תא צריך קשר עם המערכת השלמה, וזה דרך הזרימה. זרימת החשמל במערכת העצבים, זרימת הדם, זרימת הלימפה. ודרושה תנועה של כל הגוף עם השרירים, כדי שאנחנו נפעיל את כל התנועה הזאת, גם עד רמת התא. לכן צריך פעילות גופנית, היא מאוד מאוד חשובה, חברים. אוקיי? ומה ברמת הנפש? לזרום עם שינויים, להיות מסוגל לעבור שינוי מחשבתי, שינוי גישה. אוקיי? כן. תהליך של הנשמה, אני חושב שזה תהליך של הגשמה. כן, תהליכי חיים. אוקיי. וידסל. וידסל, יש לכם פה שדה אורז בגידול מסורתי, בתאילנד, מוצף במים, עם אנשים שעובדים ידנית. זה שדה שמייצג מאוד את המקום שממנו מגדלים את האורז שנמצא בתוך שקיות הוידסל. אוקיי? אני התנסיתי במוצר, זה שקית קטנה עם אבקת אורז, תמימה למראה. היא מופקת משלושה זני אורז בר אורגניים, ספציפיים, שגדלים בעמק סיאם בתאילנד, שזה אחד האזורים הפוריים והנקיים ביותר בעולם. בעמק סיאם מגדלים חקלאות אורגנית כבר מאות שנים. חקלאות אורגנית זה חקלאות ברת קיימה. היא משמרת את הערך של האדמה. זה חקלאות שבה דואגים להחליף בין גידולים. לא לגדל אותו גידול על אותה אדמה עשרות שנים ואיך אומרים, לשחוק את האדמה, להוציא ממנה את כל מה שיש בה. אלא כל הזמן מחליפים גידולים, מחזירים לאדמה קומפוסט, שזה הרקב של העונה הקודמת, מחזירים לאדמה. לא שודדים אותם. אוקיי? אז יש הבדל עצום בין אדמה חקלאית כזאת לבין אדמה חקלאית רגילה, שהיא כבר מאוד דלה במינרלים, אין לה פה מה לספק. זאת אדמה מאוד מאוד פוריה. זה אזור מאוד נקי, נקי לגמרי מזיהום אוויר. ככה, אתם רואים איך הפועלים מגיעים? ברגל. אין מכוניות, אין קומביינים, אין פה מיכון, אין כאן דברים שפולטים זיהום. זאת אומרת, הכל זה עבודה מסורתית ידנית. עכשיו, השקית התמימה הזאת למראה מכילה, עכשיו אני אדבר קצת מילים ככה, שבטח לא אמורות הרבה לחלקכם, אבל פוליסחרידים, בקגלוקנים, גלוקופרוטאין, פוליפפטידים ושפע נוטריאנטים. מה זה משנה? מדובר על עושר תזונתי מאוד מאוד גדול. כל מיני רכיבים תזונתיים חשובים לגוף, שנמצאים בשפע בתוך האורז הזה, בתוך זני האורז האלה. עכשיו, אם האזור הזה מניב בכלל גידולים איכותיים ממקומות אחרים, אז ספציפית שלושת הזנים שנבחרו, הם נבחרו אחרי מחקרים שמצאו שהם מרוכזים במיוחד דווקא במרכיבים הפעילים, שזה הפוליסחרידים שנקראים בטה-גלוקנים וגלוקופרוטאינים. גלוקו, מהמילה גלוקוז, סוכר, פחמימה, ופרוטאין זה חלבון, אוקיי? אז בגלל ריכוז יוצא דופן של המרכיבים האלה נבחרו הזנים, וכל הגילוי הזה הוא מוגן פטנט. יש פה אפילו מספר הפטנט בתאילנד, שהחברה שז'נס למעשה, איך אומרים, נכסה לעצמה את הזנים האלה, כי זה אחרי הרבה השקעה במחקרים מדעיים, שזה עולה הרבה כסף. אוקיי? הם עשירים מאוד במרכיבים פעילים מסוים, שתכף נבין את הפעילות שלהם. עכשיו, אני רוצה קודם כל ככה, כדי שאנחנו נדבר פחות, נדבר בצורה יותר ידידותית. פוליסחריד זה מולקולה, פולי זה הרבה, המילה פולי זה ריבוי, וסחריד סוכר, אוקיי? ריבוי סוכרים, מולקולה רב סוכרית. למעשה מדובר, אני הבאתי לכם פה תמונה שתראו איך זה נראה, ברשת של יחידות סוכר, יחידות גלוקוז, שקשורות אחת לשנייה ויוצרות בעצם רשת מאוד מאוד גדולה, שזה יכול להיות בין אלפי יחידות סוכר למיליוני יחידות סוכר. זה משהו מאוד גדול, זה מולקולה מאוד מאוד גדולה, אוקיי? והיא מופיעה בהמון מקומות בטבע, היא מופיעה גם בדגנים כמו אורז, אבל גם בפטריות וגם בפירות וירקות, וגם אפילו בגוף שלנו, מאגרי הגליקוגן שלנו, שזה מאגרי הפחמימות בגוף, שנמצאים בשרירים ובכבד, גם כן בנויים בצורה כזאת, שזה כאילו מקבץ את הפחמימות ושומר אותם באיזה מבנה כזה, אוקיי? עכשיו, יש הרבה סוגים של פוליסחרידים, וספציפית, הזני אורז המדוברים עשירים בבטה-גלוקנים, שזה השם של הסוג הזה, אוקיי? אלה קיבלו את השם סוכרים פונקציונליים. כשאני אומרת שהוא משהו פונקציונלי, זה אומר שיש לו תפקיד בגוף, הוא לא סתם עוד מזון, אוקיי? יש לו תפקיד פעיל בגוף, פעיל, אוקיי? עכשיו הם מצויים באמת, מקורות העשירים שלהם זה זני אורז, במיוחד הזנים האלה, אלוברה, מי שמכיר את תכונות המרברה זה בזכות
הגלוקנים שבה, אוקיי? שיבולת שועל, שגם צמח עם איכויות מרפא, מי שלא יודע, שיבולת שועל מאוד מאוד חשובה למערכת עצבים, היא מאוד מחזקת מערכת עצבים, אוקיי? ויש להם פעולה מאוד ייחודית על מערכת החיסונית שלנו. הם למעשה מגינים על הגוף מווירוסים, חיידקים, פטרות, פרזיטים, כל דבר שעלול בעצם לתקוף את הגוף ולנגע אותו, אבל גם מתאים סרטניים, שתאים לא תקינים שנוצרים בתוך הגוף עצמו. והגנה מרדיקלים חופשיים, שאמרתי, אלה החבלנים מהסביבה שתוקפים אותנו, כן? מהזיהום אוויר, מהחומרי הדברה, זה החבלנים מבחוץ. יש לנו חבלנים מבפנים וחבלנים מבחוץ. מבפנים זה בעיקר התאים הסרטניים, שנוצרים, אגב, ספונטנית אצל כל אחד, כל הזמן. כל העניין זה כמה הגוף מוגן מהם, ומסוגל לתפוס אותם כשזה מתחיל ולא לתת להם להתפתח, אוקיי? וכמובן, כל החשיפה בחוץ. מי שחי באזור עם יותר זיהום אוויר, מי שחי באזורים עירוניים צפופים, או באזורים שסמוכים לאזורי תעשייה, מן הסתם חשוף להרבה יותר מאשר מי שחי על הר בגליל, אוקיי? אבל זה הנתון, רוב האוכלוסייה מרוכזת במקומות היותר מזוהמים, אוקיי? רוב האנשים פה אני מניחה מגוש דן, והסביבה, אז אנחנו חשופים להרבה רדיקלים חופשיים. אנחנו כן צריכים את ההגנה הזאת, אנחנו זקוקים לה. אני רוצה להסביר איך הפוליסאכרידים בעצם קשורים למערכת החיסון. בואו ניקח תינוק. הוא נולד, אין לו מערכת חיסון עדיין. הוא נולד מתוך מקום סטרילי. הרחם זה מקום סטרילי, השליה זה מקום סטרילי לגמרי, אין כניסת חיידקים לשם. הדבר הראשון, הנשימה הראשונה שלוקח, הוא נחשף לחיידקים, שהגוף שלו לא מכיר. ואז, גם חיידקים וגם נבגים, שזה מה שיש באבק, כן? ומה שהפטריות. עכשיו, הפוליסאכרידים, אמרתי שהם משותפים להמון המון יצורים בטבע. יש המון חיידקים שבתוך המבנה של המעטפת שלהם יש את הרשתות האלה של הסוכרים שדיברנו עליהם. ברגע שהתינוק נחשף לחיידקים, לאו דווקא חיידקים מסוכנים, חיידקים סתם שיש באוויר, לא כאלה שבהכרח גורמים לך להיות חולים, חיידקים שאנחנו חיים איתם, בשלום, כן? לאורך הדורות. כשהוא נחשף לחיידקים, למעשה מערכת החיסון שלו מזהה את הפוליסאכרידים, את החלק הזה של עטיפת חיידק, ומיד בזכות זה מתחילה להפעיל ולייצר את המערכת החיסונית של התינוק. למעשה זה הטריגר הראשון, הפוליסאכרידים, שמזכירים לתינוק ומעוררים אותו להתחיל לבנות לעצמו מערכת חיסון. ואוי ואבוי שלא הייתה את החשיפה הזאת, אוקיי? מה מתברר? שגם כשבן אדם יותר מבוגר, ילד גדול, מתבגר, מבוגר, צורך פוליסאכרידים, למשל מאורז, אוקיי? אז זה שוב נותן את אותו תזכורת למערכת החיסון, הוא כאילו מתמרץ אותה. הוא מזכיר לה את היכולות שלה, לייצר הרבה, מה שנקרא, כדוריות דם לבנות, חיילים שמגנים עלינו. הנה, יש לכם פה צילום מיקרוסקופי של כדוריות דם לבנות בתוך כלי דם. עכשיו, לגבי סרטן באופן ספציפי, יש מחקר שנעשה בישראל, מעניין, שממש ראו בתרבית של תאי סרטן, ראו על צלחת פטרי, איך הגלוקן, שככה שמו אותו על התאים הסרטניים, גרם להתאבדות תא. אפופטוזיס זה נקרא בשפת הרפואה, התאבדות תא. גרם לתאים של סרטן שד וסרטן מעיגה, שזה שני הסרטנים הכי שכיחים, גרם להם פשוט להתאבד. משהו במפגש עם הגלוקן, פשוט, התאי סרטן עשו את מה שבאופן טבעי הם לא עושים. תאי סרטן בגוף חברים זה התאים היחידים שלא מתאבדים אף פעם. כל תאי הגוף שלנו מתאבדים מתישהו. כי כשמגיע סוף יומם שהם כבר זקנים, אז מתוך השליטה של הגוף על תקינות המערכת, התאים האלה מקבלים הוראה להתאבד. והם מתאבדים ומפנים את עצמם מהשטח לטובת הכלל. התאים היחידים שלא מתאבדים זה תאים סרטניים. הם יכולים לחיות לנצח, הם גם יכולים לגמור את הבן אדם. כמו שאנחנו יודעים, זאת מחלה שעלולה להיות מסוכנת. ולכן כשאנחנו מוצאים פה חומר שנמצא במזון, שמסוגל לגרום לתאים האלה להתאבד, הוא כאילו מחזיר להם איזו יכולת טבעית של תא תקין שהם איבדו אותה. תא סרטני פעם היה תקין, הוא עבר איזה שיבוש, איזו מוטציה, הוא יחרפן. הוא כבר לא עושה מה שתא תקין עושה, ובין היתר זה הכי בעייתי שהוא לא מתאבד. הוא לנצח, רק מכפיל את עצמו ורק גדל. והנה הגלוקנים, איך אמרתי, הם הרי שם נמצאים בשימוש של תינוק בן יומו כדי לעורר את המערכת החיסונית, תפקיד מאוד מאוד בסיסי, מאוד חיוני. תראו, כשהם באים למפגש עם תאי סרטן, הם מחזירים לגוף את היכולת להחזיר לתאים הבעייתיים האלה
את היכולת להתאבד, זה דבר גדול, אוקיי? וגם עשו מחקרים על איך זה עובד, למה בעצם הגלוקנים לא נותנים לסרטן להתפתח. הוא כאילו עוטף את הסרטן, הוא מתמקם בין הסרטן, בין התא הממאיר לבין הכלי דם. תא ממאיר כדי להפוך לגידול חייב לייצר לעצמו כלי דם, הוא חייב להביא לעצמו הרבה חמצן, הרבה מזון. ואז הוא יכול להתרבות, הוא יכול להפוך לגוש. אחר כך, בהמשך הוא גם יכול להתנתק מהגוש הראשוני וללכת לטייל בגוף וליצור גרורות במקום אחר. ברגע שהתאים הממאירים האלה נעטפים במולקולות של הגלוקן, כאילו עושה חיץ, לא נותן לו להגיע לכלי הדם, לא נותן לו לגדל את עצמו, ולא נותן לו להתנתק מהגידול ולהתחיל לנסוע ולטייל וליצור גרורות. מחקרים רבים מאוד, אני מדברת לכם על מאות מחקרים מדעיים טובים, מאשרים את הדבר הזה. גלוקנים מסוגלים לפעול כגורם אנטי-קנסר טבעי, לא לתת לגידולים להתפתח ולהתפשט. זה מאוד משמעותי במחלה שהפכה להיות הקטלן מספר 1 בעולם המערבי. חברים, יש 1 ל4 אנשים חולי סרטן. מדברים שעד אמצע שנות ה-2000, אם לא יקרה שינוי משמעותי, 1 ל2. זה האיום שלנו. זה האיום שלנו האוניברסלי על האנושות, סרטן, אוקיי? כמה הוא משמעותי עכשיו, מקבלים משמעות לחומר הזה, לגלוקנים האלה, אוקיי? סוג אחר של גלוקן, בטא גלוקן, במחקרים בסין, נתנו אותו לחולי סרטן ריאות מתקדם, שנחשב סרטן שמאוד קשה לריפוי, יחד עם הכימותרפיה שנהוגה לאותו סרטן. חברים, הכימו לבד נתנה יעילות של 10%, ויחד עם הגלוקנים היעילות עלתה ל-80%. וואו. בסין זה הונס מיידית אחרי המחקרים האלה לפרוטוקול טיפולי בבתי חולים. היום בבתי חולים בסין, ואירופה הלכה אחרי סין, והרבה מדינות אירופה הכניסו את זה גם כן, נותנים כימו עם גלוקנים. בארצות הברית וישראל לא. שמערכת הרפואית יש בה הרבה כסף, הרבה כוח, הרבה השפעות אינטרסנטיות, ולא תמיד היא לטובתנו. לפעמים היא יותר לטובת התעשייה של התרופות. לכן נדאג אנחנו לעצמנו, גלוקנים הוכחו מעל לכל ספק, התועלת שלהם במניעת סרטן וגם בטיפול בחולי סרטן, ואנחנו נהיה חכמים ונדאג לעצמנו, לא נחכה שהרופא ירשום לנו את זה. עוד השפעה של גלוקן על סוכרת, שזה גם מחלה מאוד נפוצה, שלצערי היום כבר אצל ילדים בני 10 גם כבר, זה כבר לא הגילאים של פעם סוכרת היו רואים בגיל 60, 70, רואים אותה בגיל 10, 20, 30, נהייתה מחלה של כולם. במחקר מעבדה עכברים סוכרתיים, שהם כבר סוכרתיים, קיבלו גלוקנים, ואלה התוצאות. הם ירדו הרבה במשקל. הייתה ירידה משמעותית ברמות הסוכר וגם ברמות האינסולין. תדעו לכם שאינסולין גבוה זה אחת הבעיות של סוכרתיים, אוקיי? ירדו להם על הדרך הכולסטרול, הטריגליצרידים, שזה שומני הדם. בבדיקות היסטולוגיות של רקמות נראו קולטנים על הכבד שפתאום נהיים פעילים יותר, זאת אומרת, האינסולין נהיה מסוגל להיקשר לכבד בצורה יותר טובה ולשפר ולייעל את כל הפעילות שלו. ובנוסף, נוגדי חמצון שמיוצרים בתוך הכבד, שזה מי שמכיר גלוטטיון וסופרה-אוקסיד דיסמוטז, הסוד הזה, אלה הנוגדי חמצון של ההגנה הפנימית הטבעית. אנחנו לא מקבלים נוגדי חמצון רק מהאוכל, אנחנו גם מייצרים אותם בכבד. היכולת לייצר עלתה משמעותית בהשפעת הגלוקן, אוקיי? ואפילו הלבלב, שהוא בדרך כלל מאוד במצב לא טוב אצל סוכרתיים, כי הוא עובד נורא קשה, הוא כבר די מדרדר בסכרת, ראו רוורס. לבלב פגעו להראות סימני שיקום והתאוששות. אוקיי? מסקנת החוקרים הייתה שאלפא גלוקן משפר את יעילות האינסולין וקשירתו לקולטנים בתאים שונים בגוף, ופה יש בשורה מבחינת סוכרת. איך מייצרים וידאסל? אני חוזרת למוצר שלנו. מתוך גרגרי האורז ממצים את הפוליסחרידים הבטא-גלוקנים. אז דיברנו על הגלוקנים, על התועלות הבריאותיות שלהם, והם נמצאים ברוב גבוה באותם זני אורז, ממצים אותם. ואז, ופה הדבר המיוחד, זה נכנס לטכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת, שנקראת טכנולוגיית ננו. ננו-טכנולוגיה משתמשים בהמון תחומים היום של הייטק. זה יכולת לעבוד ברמה מולקולרית. זאת אומרת, זה יכולת לפרק חומר למולקולות שלו, וגם לבנות חומר מהמולקולות שלו. ומסוגלים בשיטות האלה להגיע לגודל חלקיקים מאוד מאוד קטן. אני ציינתי פה בכוונה שהקטנה של החלקיקים היא לא כימית. לא מדובר על זה שמשרים אותם באיזה חומר שממיס, לא. זאת הקטנה מכנית לגמרי, זה לא פוגע בשום צורה ביעילות של החומר. תבינו שהבטא-גלוקנים האלה, אחרי איך אומרים, מפרקים אותם לפרודות קטנות,
הם נשארים פעילים עם כל האפקטים שדיברנו עליהם. הפעילות שלהם לא נפגעת בכלום, כי זה לא הורס אותם, אוקיי? ואז אנחנו מקבלים בעצם חלקיקים שאם במקור הם היו בטא-גלוקנים, עכשיו הם מקבלים את השם אלפא-גליקנים. האלפא מסמל שהם התקטנו, הם נהיו קטנים מאוד, אוקיי? שימו לב מה זה ננומטר, מה זה מידה של ננו, אלפית של מיליונית המטר, כאילו מיליארדית המטר, רק לשם ההמחשה זה אלפית מקוטר שערה. קחו שערה שלכם, תחלקו אותה ל1000, זה הקוטר של חלקיק ננו. זאת אומרת שבווידסל לקחו את המיצוי הזה של החומרים הטובים באורז, של הבטא-גלוקנים, והקטינו אותו לחלקיקים מאוד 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 זהירים. מה לדעתכם היתרון בזה? למה להקטין בעצם? למה לא לקחת את זה בצורה הרגילה, כמו שאוכלים צלחת אורז? זה ריכוז גבוה יותר אפקטיבי. קודם כל הריכוז עולה בהרבה מעולה, ספיגה. עכשיו, גם במערכת העיכול וגם מעולה. אנחנו רוצים לראות את המסלול שהחומרים האלה, הסוכרים האלה צריכים לעבור. הם בהתחלה במזון, אנחנו צריכים קודם כל ללעוס אותם, לבלוע אותם. המעיים חומרים פרקות אותם, ואז זה צריך להיספג דרך קיר המעי אל הדם. זה שלב אחד של ספיגה. מהמעיים לדם. בדם זה מגיע לתאים. עכשיו, לכל תא יש קרום, יש לו מה שנקרא מעטפת. זה צריך לחדור פנימה. כמה שזה יותר קטן, זה יחדור יותר בקלות. אבל לא גמרנו עם זה. לאן בסוף הסוכרים באמת צריכים להגיע? איפה הטרגט? איפה המטרה שלהם בתוך התא? לתחנות הכוח. תחנות הכוח שנקראות מיטוכונדריה, אני תכף אראה לכם צילום של זה. יש בכל תא עברונים מיוחדים שתפקידם ייצור אנרגיה. הסוכרים הם הדלק. התאים שלנו מייצרים אנרגיה מסוכר. הם מסוגלים לקחת סוכר ולהפוך אותו לדלק, להפוך אותו, לאנרגיה. אז בואו, אנחנו נדמה את זה בציור, ההבדל בין הבטא-גלוקנים שהם המקוריים באורז לבין האלפא-גליקנים שזה אחרי החיתוך המאוד קטן הזה. בואו תדמו את הקולטנים של התאים ללוח הזה עם הגומות, אוקיי? אם אתה רוצה להחדיר את הגולות הגדולות, הירוקות, אתה צריך להשקיע המון אנרגיה. אתה צריך לפרק אותם, לחתוך אותם, אוקיי? ובקרום התא הן נחסמות שם בגלל הגודל. צריך להפעיל משאבות מיוחדות שמכניסות אותם לתא. עכשיו, מה העניין עם המשאבות האלה? בתא יש משאבות להכניס חומרים גדולים. אבל מה זה גוזל? מה זה גוזל? אנרגיה. זה דלק שבא לייצר אנרגיה, אבל כדי להביא את הדלק פנימה למפעל, יש השקעת אנרגיה מרובה. לעומת זה, אם אתה לוקח את החלקיקים הקטנים, הכתומים, שזה מדמה את האלפא-גליקנים, אז מה אנחנו רואים שקורה? הם פשוט חודרים. הגודל מתאים. הגודל קובע, במקרה הזה כן. אבל כמה שיותר קטן יותר טוב. אוקיי. מיטוכונדריון, שבעברית הוועדה ללשון העברית קבעה את השם נשימון, אוקיי? אבל אנחנו מכירים את זה יותר בשם מיטוכונדריון, הוא תחנת הכוח של התא. יש לכם פה ציור של תא חתוך כאילו, באמצע זה הגרעין שלו, זה, ואלה המיטוכונדריה. העברונים האדומים פה. זה מעניין שמיטוכונדריון זה יחיד ורבים זה מיטוכונדריה. כשאני אומרת מיטוכונדריה זה רבים, זה הרבה מיטוכונדריון, אוקיי? כמה יש לנו כאלה בתוך כל תא? יש בין עשרות לבין כמה אלפים, זה תלוי בתא. יש תא שצריך הרבה אנרגיה, כמו למשל שריר, תא כבד, תאים פעילים, להם יש אלפים של מיטוכונדריה, ואילו בתא כמו תא שומן, שהוא לא עושה הרבה, הוא כזה עצל ונייח, יש כמה עשרות כדי להחזיק אותו בחיים, אבל לא מעבר לזה. אז כמות העברונים משתנה מתא לתא לפי הפעילות שלו. בכל אופן, מה שחשוב זה העניין הזה שבאמת אותם סוכרים, כן, מוחדרים למיטוכונדריון כדלק, ובתהליך מאוד מורכב, הסוכר למעשה הופך לאנרגיה זמינה לגוף. אמרנו כבר, אנרגיית החיים זה משהו שבלעדיו שום דבר לא זז. אין דבר במערכת שיוצא לפועל בלי זה, בלי האנרגיה הזאת. אז בואו נראה את החיסכון של המיטוכונדריון. הרי חלק הרי מהאנרגיה שמיוצרת חוזר לתפעול תחנת הכוח עצמה. אמרנו, צריך לפרק את המולקולות הגדולות וצריך להחדיר אותם במשאבות מיוחדות דרך קרום התא. וגם לתוך המיטוכונדריה צריך להחדיר פעמיים. תסתכלו, זה מיטוכונדריה בצילום מיקרוסקופי. יש לה שתי ממברנות, שני קרומים. יש לה קרום חיצוני, רואים אותו? וקרום פנימי. אתם רואים את הסליל בפנים?
התהליכי ייצור אנרגיה קורים בפנים, בתוך הקרום הפנימי. זאת אומרת, אתה צריך לחצות שני קרומים. זה המון השקעת אנרגיה. אז עם אלפא גליקנים, שזה כבר מאוד מאוד מפורק לחתיכות קטנות, יש חיסכון אדיר באנרגיה. המולקולות מספיק קטנות כדי לחדור מה שנקרא בעצמם. הן לא צריכות שיכניסו אותם, הן לא צריכות להפעיל משאבה. כמה חיסכון לפי דעתכם? יש לכם השערה? כמה זה חוסך בעצם השינוי גודל הזה? תזרקו מספר. 50%. מה זה? לא, חיסכון זה כמה אנרגיה את חוסכת מזה שאת לא צריכה להשקיע את האנרגיה חזרה בהכנסה של הדלק. פי 36 אנרגיה אנחנו מקבלים. זאת אומרת, מאותה מולקולת דלק, אותה מולקולת סוכר, אתה מייצר 36 יחידות של אנרגיה, זה יחידות שנקראות ATP בשפת הביולוגיה. מתוך 36 יחידות אנרגיה, 35 חוזרות לתפעול ולהכנסת החומרים. תחשבו איזה חיסכון. שוב, כל יחידת סוכר מסוגלת לייצר 36 יחידות אנרגיה. מתוך ה-36, 35 חוזרות התפעול ולהכנסת החומרים שקשה להכניס אותם. אז כמה חסכנו? קיבלנו פי 36 אנרגיה. במקום יחידה אחת קיבלנו 36. בכל גיל? בכל גיל. עכשיו תכפילו, זה מדובר על מיטוכונדריון אחד. בכל תא יש כמה מאות עד כמה אלפי מיטוכונדר. בכל הגוף יש 10 עד 50 טריליון תאים. תלוי אם זה בן אדם קטן או גדול. תכפילו, כמה אנרגיה נוספת נותרת במערכת. קחו בחשבון שיש גם תמותת תאים. 300 מיליון תאים מתים כל דקה, ולמה אני מציינת את זה? כי כשתא מת, מה כדאי שיקרה רגע לפני שהוא מת? רגע לפני שהוא מתאבד, מה כדאי שיקרה? שהוא ישאיר אחריו תא חדש, שהוא ישכפל את עצמו. זה התחדשות התאים, זה התחדשות הגוף. תא שהוא לקראת הסוף כבר זקן או ניזוק מאיזה חומר כימי או ניזוק מאיזה פציעה, ניזוק מאיזושהי סיבה, אוקיי? הוא באופן אוטומטי מייצר, מכפיל את עצמו, משכפל את עצמו, מייצר תא צעיר, רענן, זהה לו, תא בת זה נקרא, תא בן, בת איך שתמצא, תא בת, אוקיי? אתם מניחים שדרושה אנרגיה לתהליך כזה? כדי לייצר, לשכפל תא שלם חדש, עם כל המרכיבים שלו, עם כל הקרומוזומים ועם כל המיטוכונדריות, כאילו בונים מפעלים חדשים, תבינו, תא חדש זה עם כל המפעלים, בונים אותם מההתחלה, אוקיי? כל העברונים, כל החלבונים, כל ה-DNA, הכל נבנה מאפס. זה דורש אנרגיה, דבר כזה? הרבה. תתחילו להבין את המשמעות על התחדשות תאים, למעשה להתחדשות הגוף. אוקיי? יש את ההרס העצמי של התאים שלהם. שזה תקין. ההרס של תאים זקנים או דומים זה תקין. זה מה שצריך לקרות. אבל מצד שני, כשתא יוצא מהמערכת מפנה מקום, כדאי מאוד שישאיר תא אחריו. מה אנחנו רואים לאורך ההזדקנות? אצל תינוקות זה נורא מהר. תינוקות, קצב ההכפלת תאים שלהם הוא מהיר ביותר. תינוק יכול להיוולד 3 קילו, בגיל שנה הוא... פי 3, 19 קילו. הוא משליש את עצמו בשנה הראשונה. אחר כך הקצב מואט. בגיל 2 הוא כבר לא פי 3 מגיל שנה. הוא פי 2 מגיל שנה. לאט לאט אתה רואה שהקצב הזה יורד עד שזה מגיע לאיזה פלטו. מגיל 18 שגמרנו גדילה, פיזית, עד נגיד גיל 50 פלוס מינוס, יש איזה break even. אתה מייצר ומשכפל בערך באותו קצב שהתאים מתים. יש איזו שמירה על הקיים. מגיל 50 פחות או יותר מתחיל, הגרף היורד. תאים מתים, הם צריכים למות. טוב שהם מתים כשהם גמרו את התפקיד, אבל כבר אין מספיק אנרגיה בתאים לייצר חדש, ואז יש פחת. יש יותר פירוק והרס מאשר בנייה. ואז רואים את העצמות, מה קורה להם? מתחילות להיות מה שנקרא פריחות, אוסטאופורוזיס, כן? אז רואים את האור שהיה מלא ומוצק, פתאום קמטים, הוא מתחיל להיות כזה עם חללים, מה שנקרא פה. אתה רואה למעשה את כל תופעות ההזדקנות, זה הסיבה העיקרית, שכבר אין יותר מספיק אנרגיה במערכת לשכפול מהיר כמו שהיה בגיל הצעיר, אוקיי? אז מה אתה יכול לעשות עם יותר אנרגיה? זה סיכום קטן, עכשיו סיכום ביניים. הוא יכול קודם כל לבצע את כל התפקידים שלו טוב יותר, זה תלוי בתא. תא אור, הוא ייראה יותר טוב, תא כבד יסנן רעלים יותר טוב, תא ריאות ינשום יותר טוב,
תא דם אדום יישא ויוביל חמצן יותר טוב, תא שהוא תא לבן בדם שהוא בעצם חייל חיסוני יעשה פעילות חיסונית יותר טובה. למעשה כל התפקודים בגוף הם יעבדו יותר טוב, כי יש להם יותר אנרגיה לתפקוד. יש לנו גם נושא של פינוי רעלים. גם לפנות רעלים מתוך תא ופסולת זה דורש אנרגיה. כשתא לו יותר אנרגיה, הוא יכול לפנות. זוכרים את המשולש שהראיתי בהתחלה? אנרגיה, הזנה, תנועה, ניקוז, זה. כשיש יותר אנרגיה, יש יותר ניקוז. זה כמו שאמרנו שצבירת רעלים תוריד את האנרגיה, הפוך גם נכון. יותר אנרגיה, תפנה יותר טוב רעלים. זה עובד לכל הכיוונים, ההשפעה בין אנרגיה לבין הזנה, תנועה וניקוז. אוקיי? תא שיש לו יותר אנרגיה, הוא יוביל חומרים יותר טוב, הוא יזיז דברים יותר טוב ממקום למקום. יש לו יותר אנרגיה, אז גם התנועה תעלה. אז גם ההזנה תשתפר, גם הניקוז ישתפר, גם התנועה, והתוצאה שבסוף, אנרגיית החיים עצמה, מה יותר גבוהה, אוקיי? יכולת ריפוי יותר טובה, יכולת תיקון נזקים יותר טובה, ויכולת להשתכפל ולהתחדש טוב יותר. אז זה ברמת התא. מה אנחנו כבני אדם יכולים לעשות עם יותר אנרגיה? כל אחד שישאל את עצמו. אם היה לי יותר אנרגיה, מה הייתי יכול לעשות? יותר טוב, אוקיי? אז בואו נסכם את היתרונות בוידאסים. בוידאסים יש כל היתרונות הבריאותיים של בטא גלוקנים, כי אמרנו, הפירוק לחתיכות קטנות לא פוגע בפעילות שלהם, אוקיי? אז יש לו את כל היתרונות, על מערכת החיסון, על תנגוד את הגוף לסרטן, על סוכרת, למנוע אותה, אוקיי? על הגנה מזיהומים, מרדיקלים חופשיים. יש לנו פה, על זה מתווסף הגודל ננו הזה, שמאפשר חדירה מיידית ומהירה, ולא פחות חשוב, זה מזוהה על ידי הגוף כמזון, כדלק. הגוף יודע להפריד בין מזון, שזה דלק שהוא חייב לקבל, והוא פותח את השער ונותן לו להיכנס, לבין חומרים. תראו, אם היו מנסים לייצר את אותו דבר במפעל, היו יוצרים איזה חומר סינתטי, שהוא כאילו עם אותם איכויות. ויש הרי, כל התחום של תרופות הוא כזה. הרבה מאוד תרופות במקור היו חומר טבעי, לקחו איזה חומר פעיל בצמח, התחילו לייצר אותו במפעל. אתם יודעים שהאספירין במקור הוא מצמח הערבה? יש לנו אחד מארבעת המינים בסוכות, אנחנו עוד מעט נברך על הערבה, בתוכה יש אספירין. אבל מה עשו בתעשייה? בודדו את החומר אספירין, את החומר הפעיל, והתחילו לייצר אותו בצורה המונית במפעל. מה אתם חושבים, שהגוף מקבל את האספירין כמו את הערבה? לא. הגוף יודע להבדיל בין משהו שהוא בא ממקור שהוא מזהה אותו כמו מזון. יש הרבה צמחים שהם על תפר עם מזון, אוקיי? ויש תגובה אחרת למשהו שהוא לא כל כך מזוהה. שהוא מזוהה כזר או כמשהו שהוא כימי, שהוא לא מוכר על ידי הגוף. יש לנו פה יתרון מאוד גדול במוצר הזה. זה מזוהה כאורז. כל אחד פותח את הדלת לאורז. אני צריכה להגיד לך שאורז זה גם מזון מאוד היפו-אלרגני. כשבאים על אנשים עם המון אלרגיות, שאולי אלרגיים לחיטה, ואולי אלרגיים לחלב, ואולי אלרגיים לתירס, אולי לסויה, בשקט נפשי רב אתה נותן להם אורז. אורז לא עושה אלרגיה לאף אחד. אני לא נתקלתי בחיים באלרגיה לאורז. הוא מזון מאוד ידידותי לכולם, אוקיי? כולם מקבלים אותו טוב. תראה, לבן הוא פשוט חסר, הוא דל, הורידו ממנו חלקים. פה מדובר בוודאי בזנים שהשתמשו במלא, אוקיי? ואורגני. כן. נכון, נכון. אז שימו לב, הנושא של הזמינות הביולוגית של הוידאסל נבדק, ויש לנו בין 98 עד 100% ספיגה בתאים, וזה בזכות זה שגם זה מזוהה כמזון, וגם זה בא בחלקיקים מאוד קטנים. כן, נראה. יש אנשים שיש להם נטייה לעצירות מאכילת חורף. כן. מה קורה עם הדבר? זה לא מביא את העמילן. האורז הלבן בדרך כלל גורם לעצירות, לא אורז מלא. מהניסיון שלי, הרבה יותר בעייתי האורז הלבן. מקלפים ממנו את הקליפות, אין בו את הסיבים, זה רק המילן. המילן, תדעת, זה כמו שמרבבים קמח ומים נהיה דבק, אז זה גם במעיים קורה, כשאוכלים לחם לבן, אורז לבן, זה נהיה דבק. לכן, פה, היות והמוצר, אין בו כמעט המילן. לא חושבת שצריכה להיות בעיה, אני לא נתקלתי. ויקי, את נתקלת במישהו שזה עשה לו עצירות? לא. כן, אבל שוב, לא כל, יש הרבה פוליסחרידים, ואנחנו דיברנו על גלוקנים שהם פוליסחרידים פעילים, שיש להם פעילות רפואית. לא כל פוליסחריד, את צודקת שגם העמילן בתפוחי אדמה, ומה
מה שנקרא סטארץ', כן? עצם העמילן עצמו במזונות הוא גם פוליסחריד, אבל הוא לא פוליסחריד פעיל, הוא לא מה שנקרא פונקציונלי. לעומת הגלוקנים שהם פונקציונליים, יש להם תפקיד בגוף, אוקיי? זה ההבדל. אפשר לתת את זה לילדים. כן, תכף, בואו נשאיר שאלות בסוף, בסדר? אני תכף את הוראות השימוש שמתי פה על השקף, הכל יהיה לכם תכף. אני רוצה להגיד שאפשר לקחת אותו ביום, אפשר לקחת אותו בלילה, תלוי מה המטרה. אם לוקחים אותו ביום, הוא ייתן אנרגיה, בוסטר, תזונתי ואנרגטי לפעילות היומית שלנו, לכל מה שאנחנו עושים, לריכוז, לפעילות גופנית, לכל מה שאנחנו מתפקדים ביום-יום. אם ניקח אותו בלילה, זה לא מיותר, כי בלילה הגוף עושה את תהליכי השיקום והתיקון נזקים שלו, וניקוי הרעלים שלו, אוקיי? השעות שהכבד הכי פעיל בניקוי רעלים, זה בשעות הקטנות של הלילה. לכן א' חשוב לישון שם, כדי לא להפריע לתהליכים, וב' אם אנחנו לוקחים את הוידסל בלילה, אנחנו יכולים להבטיח אנרגיה גבוהה מאוד לתהליכים האלה, של ניקוי ושיקום לאנשים חולים, אגב, אני פה זורקת למטפלים. תחשבו טוב אולי לתת את זה דווקא בלילה. גם וגם. יכול להיות שביום זה טוב להרגשה של הבן אדם, אבל בלילה זה חשוב לריפוי שלו. שם קוראים תהליכי הריפוי בשיא העוצמה בלילה, ואם ניתן לזה המון אנרגיה, זה יפעל יותר טוב, הריפוי הטבעי. אוקיי? עכשיו, יש לנו ערכים תזונתיים נוספים. וידסל זה לא תוסף תזונה שלקחו ומיצו איזה חומר אחד. זה מזון מלא, זה נקרא סופר פוד, כן? זה מזון שמביא גם את כל הערכים התזונתיים הנוספים. יש בו למשל כל חומצות האמינו החיוניות, שזה לבנות חלבונים בגוף. יש בו את כל חומצות השומן החיוניות, כאלה שאנחנו רגילים לקבל אומגה 3 נגיד מדגים או מפשטן, יש במוצר את כל חומצות אומגה החיוניות. יש שם את כל הסוכרים החיוניים שכבר דיברנו עליהם, הגלוקנים, אוקיי? ושפע של ויטמינים ומינרלים, וזה קשור באמת לאזור הגידול של האורז, שהוא מאוד מאוד פורה. האדמה מספקת שם לגידולים המון עושר תזונתי, והעושר הזה מגיע אלינו. יש שם ספירולינה. ואני מסכמת רשימת תועלות של וידסל, כפי שמופיע באתר של ז'נס, ואני ניסיתי חלק מהתועלות פשוט להסביר יותר למה משיגים אותם, עכשיו יותר ברור הרשימה הזאת. זה הזנה איכותית לתא, זה דטוקסיפיקציה תאית, זאת אומרת עזרה רבה לניקוי הרעלים התאי, המרצה חיסונית, ייצור נוגדי חמצון בכבד ושיפור הפעולה האנטי-אוקסידנטית, זה עוזר להגנה שלנו מכל מיני נזקים סביבתיים, שיפור בהירות מנטלית וריכוז, גם לזה צריך אנרגיה חברים, תדעו לכם שהמוח זולל 30% מהאנרגיה שלנו, למרות שהוא קטן, הוא זולל הרבה. תומך בהתחדשות תא בריאה, מעלה ריכוז חמצן בדם ומשפר חיוניות ותחושה כללית טובה. חבר'ה, אני חותמת על המוצר הזה. זה באתר של ז'נס. כנסי לאתר. את נכנסת לאתר? את נכנסת לאתר? מי שלא נכנס לאתר, שייכנס. הכל שם, אוקיי? יש את האתר, יש כבר כל המוצרים, את הרשימות האלה. אין את ההסברים שאנחנו מסבירים, בשביל זה אנחנו כאן. אבל את הרשימות של התועלות קיימות באתר. המלצות שימוש. מומלץ לפזר את השימוש לאורך היום, זאת אומרת, יש פה איזושהי טקטיקה שאומרת, אם אתה פותח נגיד 2 ביום, 2 שקיות ואפשר 2 שקיות, אז אפשר גם עד 3 לפי המינונים שכתבתי כאן למבוגר. יש לנו מצבי חולי שאתה רוצה מאוד מאוד להאיץ תהליכי ריפוי טבעי, אתה אפילו תפתח 3 שקיות ליום. יש לנו עניין כמובן של עלות, אבל לרפואה זה כדאי. לבן אדם רגיל 1 או 2 ביום זה בסדר גמור. אם אנחנו פותחים רק 1 מטעמי חיסכון, כדאי לפזר אותו על פני היום. לא לקחת את כולו בבוקר. למה? כי זה חומרים שהם מסיסי מים. זה די בסוף יוצא דרך השתן. זאת אומרת, תוך כמה שעות כבר הרמה שלהם בגוף תרד. אז פה אפשר לפתוח שקית, לשפוך איזה שליש ממנו ככה על היוגורט בבוקר, לשפוך איזה עוד שליש בכוס בצהריים של השתייה, עוד משהו בערב. אפשר לחלק את זה. פשוט תחלקו את השימוש, בסדר? ומי שיכול לפתוח 2 שקיות, 1 בבוקר, 1 בערב, עוד יותר טוב, בסדר? אז אנחנו מציינים שאם לוקחים רבע שעה לפני האוכל, זה גם משפר תהליכי עיכול. חברים, גם תהליכי עיכול צורכים אנרגיה. כל האנזימים בקיבה ובמעיים שמפרקים מזון, את המזון האחר שאנחנו אוכלים, יעבדו יותר טוב אם ניקח את המוצר רבע שעה לפני האוכל. וקל מאוד להשתמש בו מבחינת שהוא סוג של מזון בעצם, אז הוא נכנס בקלות לכל מזון ושתייה. אפשר לשפוך אותו על האוכל ולאכול, אפשר לערבב אותו בכוס שתייה קרה או שתייה חמה. בשתייה חמה אגב הוא נעלם לגמרי, כאילו לא רואים שבכלל שמתם שם משהו, זה ממש נמס שם מיד, לא מורגש. שנייה אחת. אלה המינונים, מבוגרים, כמו שאמרתי, בין 1 ל-3 ביום, על פי הצורך והמטרות. ילדים
יותר קטנים זה חצי שקית ביום, ששוב אפשר לפזר להם את זה, וקשישים בין 1 ל-2, כי קשישים, למרות שקשישים צריכים אנרגיה, לא צריך גם להגזים עם זה. זאת אומרת, הצרכים של קשישים, האנרגטיים בדרך כלל פחותים משל בן אדם צעיר. הם בדרך כלל כבר לא רצים מרתון, הם כבר לא הולכים לעבודה כל יום, ליום עבודה ארוך, יש להם פחות צורך. הם קצת פחות פעילים, ולכן אנחנו מסתפקים בעד 2 שקיות. ניתן לעשות... תקשיבי, כל עוד ילד הוא חצי מהגודל שלך, אוקיי? תחשבי תמיד על גודל, על משקל. אם זה ג'חש בן 18, תחשבי עליו כמו מבוגר, הוא כבר גדול. אם בן אדם ששוקל 60 קילו יכול לצרוך בין שקית ל3, אז כמה יכול ילד ששוקל 20 קילו? בין שליש שקית עד שקית. זהו, תעשו פשוט את ההשלכה לפי משקל, זה פשוט. לא מפריע לו מים חמים. שום דבר לא מפריע לו. גם תרופות לא מפריעות לו. מותר עם תרופות, מותר עם תוספי תזונה אחרים, שום דבר לא מפריע. זה כמו לאכול אורז מבחינה הזאת. יש משהו שאסור לאכול איתו אורז? יש איזושהי תרופה שמונעים מאנשים לאכול אורז? אין. אז אפשר להשתמש בוידאסל עם כל דבר נוסף. עכשיו, מה שהיה לי מעניין לגלות זה השימוש החיצוני. זה לא חשבתי. אבל כשיש פצע או חתך, נחתכים או כוויה, אפשר לקחת את האבקה הזאת, למהול אותה במים, כמובן מזוקקים, לא מים ברז, או לפחות מים מסוננים שעברו כמותם מ4 שהם מחוטאים, כן? עושים איזה משחה כזאת, זה הרי סיבים, אז זה סופח את המים, זה הופך להיות מין משהו שאפשר למרוח, מורחים את זה, שמים תחבושת, מאיץ מאוד מאוד את הריפוי של המקום, אוקיי? גם מסכה לפנים. היות ווידאסל, שימו לב, זה ככה הזהרה קטנה, היות ווידאסל משפר תהליכי ספיגה ועיכול, ייתכן שתרופות ותוספים שבן אדם לוקח ישפיעו יותר טוב. אתם מבינים למה? כי אם בן אדם היה לוקח תרופה, והוא ספג רק חלק ממנה, וחלק נשאר ולא נספג. עכשיו, עם שיפור תהליכי הספיגה שלו, הוא יספוג יותר מהתרופה. היא עלולה להשפיע יותר חזק עליו. ורק לשים לב לנקודה הזאת, שאם בן אדם משתמש בוידאסל במקביל למוצרים תרופתיים, או תוספים אחרים, יכול להיות השפעה גבוהה יותר, ולפעמים צריך להוריד טיפה מינון של התרופות, או של התוספים. עם הדברים האלה כדאי להתייעץ עם רופא, אם נגיע לתרופות. אם היה מרגיש פתאום שהתרופה פועלת יותר, אפשר בהתייעצות עם רופא לבסט מינון. כנ"ל לגבי תוספים אחרים, אפשר להתייעץ עם נטורופט. אנשים עמוסי רעלים, כאלה שמעשנים, כאלה שהם אוכלים באמת הרבה ג'אנק פוד, ולא מעניין אותם צבעי מאכל וחומרי שימור, ואוכלים גם אוכל שהוא מאוד מרוסס, כל מי שבאמת חשוף, אלה שעובדים בתחנות דלק, כל מי שחשוף להרבה מאוד רעלים, מה שיקרה שעלולה להיות אי נוחות בימים הראשונים. יש פה תהליכי פינוי רעלים, אנחנו מכירים את זה כשאנחנו עושים עם מטופלים שלנו תהליכי ניקוי, לפעמים בימים הראשונים ההרגשה היא לא כל כך טובה. כי יש עניין של הרעלים יוצאים מהתאים ומציפים את הדם, ואז לכמה ימים ההרגשה היא פחות טובה. אבל זה בסדר. אני רוצה להגיד לכם מראש שתדעו שזה בסדר. זה רק מראה שהרעלים יוצאים החוצה. זה טוב. אז אם בן אדם אומר לכם, אני מרגיש כזה פחות טוב, מרגיש קצת יותר עייף, מרגיש קצת, הזיעה שלי מסריחה, השתן פתאום נורא אחור, קצת כאב ראש או מיגרנה, תגידו לו, מצוין, יופי, אתה מפנה רעלים. זה רק עניין של להבין את זה, שזה לא משהו שהמוצר עושה לך לא טוב, הוא עושה לך נהדר. בעוד כמה ימים, כשהרעלים יצאו סופית מהגוף, אתה תרגיש פה בן אדם חדש. דווקא האנשים האלה, אחרי שכמה ימים האלה עוברים, הם מרגישים כאילו נולדו מחדש, כי הרעלים האלה שמאוד הכבידו להם קודם על האנרגיה ועל התפקודים, עזבו אותם, הם מרגישים ממש הרבה הרבה יותר טוב, אוקיי? עכשיו שאלות על וידאסל, למי שיש. כמות למים. כן. צריך להגביר את כמות השנייה? תראי, בעיקרון אין כאן איזשהו התוויה שחייבים לצרוך את זה עם מים. עם זאת, אני אומרת באופן כללי, אוקיי? יש בזה מרכיב של סיבים, ולכן כדאי, אני חושבת שכדאי לצרוך עם זה כן, נגיד, עוד כוס מים. אם נגיד מפזרים את זה על אוכל, ולא בתוך שתייה, אז אפשר לפני ארוחה לשתות כוס מים, ואז אתה גם מגבה את זה, אוקיי? אבל זה לא משהו שהחברה מפרסמת אותו כהכרח. זה פשוט המלצה שלי בעניין הזה, בסדר? כן. המשך שאלה לגבי מינון לספורטאים אקסטרים. אז שוב, אמרנו עד 3. עד 3. לפני הספורט, כמובן. בטח, לפני שיוצא לאימון. הספיגה היא תקשיבו, הספיגה היא מאוד מאוד מהירה. תני לו רבע שעה לפני האימון, והוא פצצת אנרגיה באימון שלו.
שאלה מאיזה גיל אפשר לתת לתינוק את המוצר. אמרתי, מהגיל שתתני לו אורז או דייסת אורז, שזה בערך חצי שנה. אפילו 5 חודשים יש כאלה שנותנים. כן. אוקיי, והשאלה השנייה, אם בכל זאת יש מישהו שאת לא ממליצת את המוצר הזה. אני לא נתקלתי. לא נתקלתי בקונטרה-אינדיקציות בכלל. זה עוד דבר שהופך את המוצר הזה למוצר על מבחינתי. אין קונטרה-אינדיקציות. כשאני יודעת ושהחברה היא שואלת כאן האם זה עובד על מערכת העצבית, ואני אומרת זה עובד על כל המערכות. כפי שזה משפר את ייצור אנרגיה בעיכול, בכבד, בשריר, גם במוח. זה עוד מערכת שנהנית מיותר אנרגיה, ומהרבה יותר אנטי-אוקסידנטים, ומהרבה יותר הגנה חיסונית. זה הכל. אילנה שואלת איך לקחת לבן אדם שהטעם מפריע לו. לי אגב הטעם ממש לא הפריע, אבל פה אנחנו ניתן לקהל שמשתמש במוצר לתת רעיונות וטיפים. אוקיי, הילדים שלי אוכלים את זה, שמים את זה בתוך האורז. בתוך שמים אורז. את זה בתוך סלט. בתוך שמים את סלט. זה בתוך מיץ אשכוליות, זה טעים מאוד. לא שמענו מה אמרת, ויקטורין? במיץ אשכוליות. במיץ אשכוליות. אנחנו עושים מיץ פירות בבלנדר, לא מרגישים את זה. זה פשוט טוב. דרך אגב, גם אפשר חלב אורז, חלב שקדים, שהוא קצת מתוק. מוסיפים טיפים נוספים, בחלב אורז, בחלב שקדים. יש לי, לא שאלה, משהו, ראיתי וידאו שנתנו לסוסים שהיה להם בעיות מפרקים בברכיים, וידסל, וזה ממש ריפא אותם. אז החתול שלי היה לו איזה תאונה, והוא עבר איזה ניתוח, אז גם כן שמתי לו בתוך יוגורט קצת וידסל, ומה זה אהב את זה? וכשהוא החלים אז הוא הפסיק לאכול את זה. אז החתול אהב. זה גם עזר לו להחלמה, כן, באמת. היום בווטרינריה טבעית התחיל שימוש בחומרים האלה. באמת כשסוס ניזוק, כשיש פציעה לבעל חיים, או אם סוס מפתח ראומטיזם, כמו שקורה גם אצל אנשים בוגרים, זה יכול לקרות גם לסוס זקן, בהחלט, תהליכי הריפוי מואצים גם אצל בעלי חיים. אגב, פוליסכרידים זה מולקולה אוניברסלית, זה קיים בכל עולם החי והצומח. זה לכן יעבוד גם על יצורים אחרים שהם לא בני אדם. יפה, על זה רציתי לדבר. בוודאי, כי זה משפר את פעילות המוח, אז זה עוזר גם לקשב וריכוז. ויקי, את רוצה לספר משהו בעניין הזה? כן. אני, הוידסל... תעמדי ששמעו. הוידסל הגיע אליי כבר לפני 2 עוד לפני שהצטרפתי לחברה. ביקי חלתה, וונדי, בעלת החברה, אמרה לי, אני שולחת אלייך משהו, תתני לילדה, שלחה אליי קופסה כזאת ג'רה, מלאה בוידסל. הבת שלי כמובן התנגדה, כי היא רק מה שהרופאים אומרים, אבל מי שלקח את זה זה הבן שלי, אור. עכשיו כל פעם הייתי רואה אותו, הולך לוקח עם הכף, ככה, שזה נראה לי זוועה, לא הבנתי למה הוא עושה את זה, גם לא התייחסנו. כשיצא וידסל בשקיות האלה, קניתי קופסה ראשונה, והקופסה נגמרה. אני אומרת, אור, מה... אמרו לי, אמא, מה זה עושה לי טוב? וגם לרון. רון זה חבר שלו מהכיתה, שמקבל ריטלין, שכחתי את השם, הוא אמר לי הבוקר, בכמות מאוד גדולה. קונצרטה, בכמות גדולה, ועכשיו כל זה מחליפים לו גם. הוא אמר לי, רון, זה עושה לו טוב. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אמר לי, רון, כשהוא לוקח את זה, הוא אומר שיש לו כוח להכין שיעורים. ואני לא יודע להסביר לך, אבל זה עושה לי טוב. אור שלי, יש לי תאומים של לב רזה מלידה, אור יותר שמנמוץ, יותר משמין. ושמתי לב שכשהוא לוקח את זה, כאילו הוא נראה טוב, הוא פתאום... אמרתי, אוקיי, אז אני קונה יותר וידסל, והוא התחיל לקחת. הדבר המדהים שקרה, מי שמכיר את אבנר, ויש לי פה הקלטה, אבנר שלי הוא סקפטי. הוא לא אחד שיוצא בהצהרות, הוא לא אחד שנותן עדויות. ואני יושבת יום אחד עם חברה מאוד טובה, שאני לא רואה אותו, אני רואה אותה רחלי. אנחנו יושבות לנו בכיף לקפה, אפילו עשינו כוסית. ואנחנו יושבות לנו ממש ביום של כיף, פתאום נכנס אבנר בהצערה ואומר לשתינו, אני וידסל לא אפסיק לקחת לעולם. ואז אני פותחת את הפלאפון, אני אומרת לו, רגע, צריך להקליט. אני מראיינת אותו ואני אומרת, אבנר, למה לא תפסיק לקחת וידסל? הוא אומר, קודם כל, וזה גם מה שעשה לדבורי את זה, כי דבורי מכירה את אבנר, קודם כל אני קורא כבר בלי משקפיים, חודש ימים הוא לוקח בסך הכל שקית אחת ביום. אני לא צריך את המשקפי קרוב רחוק, אני יכול לקרוא בלי משקפיים. הדבר השני הוא אומר, חודש ימים, שקית אחת. הוא אומר, הדבר השני, אני לא יכול לתת עדות מוכחת, אבל בוודאות הלחץ דם שלי ירד, התאזן. והדבר השלישי,
לאבנר יש מחלת עור מאוד קשה שנקראת פסוריאזיס. שום מוצר בעולם, הבת שלו עובדת בחברת תרופות, לא עזר לאבנר להיפטר מהפסוריאזיס. זה קצת נרגע מהקרם גוף, טיפה נרגע, אבל זה מחלה שחוזרת. אבל לאבנר שיש פסוריאזיס יש כתם שחור על העור שעליו הפצעים. הכתם הזה הפך להיות ורוד. השיער שם לא צומח מרוב המשחות שהוא שם, אבל הכתם הזה הוא כבר לא שחור, הוא ורוד. משהו ששום מוצר בעולם, שום תרופה לא עשתה, אפילו לא זריקות. הוא היה מקבל זריקות כדי להיפטר מזה. אז המוצר הזה אצלנו בבית, שקית ביום אבנר לוקח, עכשיו הוא יעלה לשניים. המוצר הזה אצלנו בבית הוא מאסט. יש אצלנו, מי שמבקר אצלי יודע, קופסאות של הוידסל. בעיניי זה המוצר, כי באמת בבית שלי יש עדויות, לא רק ויקטורין אמרה שהקוסמטיקה טובה, יש עדויות מאוד חזקות, ועם זה אני באתי לדבורי בשיא התמימות. ואז פעם ראשונה דבורי, שהיא חברה מאוד יקרה שלי, אמרה לי, הפעם הצטרפתי. והסתכלתי, אמרתי, מה קרה לה זאת? היא אמרה לי, אני הצטרפתי לעסק. לא, בבוקר. קשת ריכוז לפני הבית ספר. את נותנת לו את זה בבוקר כשאת שולחת לו בבית ספר. מה שנקרא עם הפסוריאזיס, שזה מחלה אוטואימיונית. נכון. אז אולי... נכון. חבר'ה פוליסחרידים עושים מודולציה חיסונית. מודולציה זה אומר שגם כשמערכת החיסון עובדת בצורה לא תקינה, והמחלה היא אוטואימיונית, זאת אומרת מחלת חיסון עצמי זה נקרא, שהגוף עצמו, מערכת החיסון תוקפת רקמות של הגוף. גם כאן פוליסחרידים יש להם תפקיד, אנחנו מכירים את זה משימוש בפטריות מרפא למשל. היום יש לי אפשרות להציע למטופלים משהו שהוא יותר טעים מהפטריות, יותר מזון טבעי בעצם, והרבה יותר זול. למטפלים פה לפני שאני עוברת למוצר המדהים הבא. אני לא הצעתי את עצמי בהתחלה, מעבר לזה שאני נטורופטית הרבה שנים, אני גם מרצה בשתי מכללות, בקמפוס ברושים ובמכללה אקדמית בווינגייט, ואני בשלוש שנים האחרונות זכיתי להיות חלק מהקמה של מיזם מדהים שנקרא מועדון המטפלים הישראלי. אם יש כאן מטפלים שלא חברים במועדון הזה, אנא תיכנסו לגוגל, תכתבו מועדון המטפלים הישראלי ותצטרפו. זה לא עולה כסף, זה המון פעילות מקצועית. יש לנו פה שתי חברות יקרות שהזמנתי היום, אלה ומרים מהמועדון. מה שאני הולכת לעשות במועדון, ואני כבר עושה את זה תקופה, כשאנחנו מאתרים מוצר שמבחינת טיפולית הוא מאוד מעניין, אנחנו מתחילים לצבור את הניסיון. יש לנו באתר שלנו מה שנקרא ספרייה קלינית, שזה מקום שלמעשה ארכיון ששומר מידע מהקליניקות. אם יש משהו שמאוד עזר למשהו, כל העדויות האלה, אבל בשונה מכל אחד מכם שיכול להעיד על עצמו, מטפל רואה הרבה אנשים, לפעמים בעיות שונות. אז יותר קל לאסוף ולשמור את העדויות האלה. אני מבטיחה לכם שפעם הבאה שאני אעמוד פה על הבמה, יהיה לי הרבה מה לספר לכם, הרבה יותר מהיום שאני רק התחלתי עם המוצר, יהיה לי מה לספר לכם, לא רק מניסיון שלי, גם מניסיון של מטפלים אחרים במועדון, שכולנו אוספים את המידע שמתרכז באותו מקום. ואז נוכל להגיד לכם מהקליניקות למה זה עוד עזר. אין לי ספק שאנחנו נשמע עוד כמה דברים שהיום לא עלו כאן, למה זה עוד עזר. כי אם אתם זוכרים את המשולש הראשון, משולש תהליכי החיים של אנרגיה באמצע, וקודקודים של הזנה, תנועה וניקוז, אז כל התוספים מהדור הקודם עובדים או על ההזנה או על הניקוז. יש לנו תוספים שעובדים על להזין ולתת חומרים לגוף, יש תוספים שעובדים על ניקוי הגוף מרעלים, עובדים על הכבד, עובדים על פינוי, עובדים על שיפור היציאות, ותנועה אומרים תעשו ספורט. יש לנו לראשונה מוצר שעובד ישירות על האנרגיה, ישירות. ודרך שיפור האנרגיה הוא משפר את ההזנה, תנועה, ניקוז. זה כאילו לעבוד הפוך, לעבוד מהשורש לתוצאה, ולא מהתוצאה לנסות להגיע לשורש. לכן אני קוראת לזה הדור החדש, אוקיי? שאל דן, וידסל, אם אפשר להתמכר אליו, האם אפשר להתמכר לוידסל? ומה קורה כשמפסיקים איתו? האם יכולות להיות תופעות שליליות כשמפסיקים עם המוצר? אז השאלה שלי, האם אפשר להתמכר לאורז? לא יודע, אני שאלת את השאלה הספציפית. בעיקרון שאנחנו מדברים על המושג התמכרות, מדובר על חומרים שיש להם איזושהי השפעה נרקוטית, השפעה על הקולטנים במוח, שגורם לבן אדם להיות תלוי בחומר,
ואז כשהוא רוצה להפסיק עם החומר הוא עובר קריז, כמו שקורה עם סמים, כמו שקורה עם ניקוטין. אורז הוא לחלוטין לא מכיל חומרים נרקוטיים, אוקיי? אין בו את זה. אז אין התמכרות לוידאסל. מה שכן יש, ובהחלט יכול לקרות, שיהיה לך שיפור, מזה שאתה מייצר יותר אנרגיה בתאים, מזה שאתה מגן על התאים שלך יותר טוב מנזקים, ומפנה רעלים יותר טוב, יש סיכוי שתרגיש יותר טוב בכל מיני מובנים. מה שיקרה כשתפסיק לצרוך, זה כמו מזון. זה שאכלתי אורז לפני שבועיים, לא עוזר לי היום. זה עזר לי ביום שאכלתי, נכון? אז אותו דבר, אתה צריך לחשוב את זה כמו מזון. כמו שאנחנו צריכים לאכול כל יום מחדש מזון, אז גם וידאסל, אם אתה רוצה להמשיך ליהנות מהתועלת הבריאותית שלו, אתה ממשיך להשתמש בו. הפסקת, לאט לאט עלול להיות שחזרת למצבים קודמים שהיו לפני הוידאסל. זה לא בגלל הוידאסל, זה בגלל שכבר אתה פשוט ויתרת על איזושהי תועלת שהוא נתן לך, אוקיי? אז זאת התשובה.